הכל לא חשוב, אנחנו כלום. גרגר אבק שצף ביקום. סטטריק. מה, בנאל, אתה לא רואה שאני מתדבם מכתב התאבדות? אני מבין אותך, גם אני עצוב שמורידים אותנו. זאת לא הסיבה שאני עצוב, בנאל תבוריק סופי בטח שכן. אתה עצוב כי אנחנו יורדים, והעולם לא ישרוד בלי תוכנית סאטירה מתת הז'אנר בובות. על מה אתה מדבר, בנאל? לאף אחד לא אכפת. בטח שכן. בלי סאטירה... איך אנשים ידעו שהרעים רעים והטובים טובים? בנאל, אין דבר כזה טובים ורעים. בטח שכן. ביבי רע, בנט רע, זנדברג רע, לופיד רע, ליברמן רע, גבאי רע, שקד רע, טראמפ רע, סמוטריץ'. בנאל. ראש... אובמה טוב. בנאל, סאטירה לא משנה כלום. כולם <קולה> מתאבלים עליי, ליי, לי וזה לא בגלל שאני יפה. הולך לחתוך את כל ורידיי, די, די. אהיה שלום לכם ונעמס. סטטיק! אז למה יש סאטירה? כי יש אנשים שהתכונה הכי בולטת בהם היא שהם מצחיקים, אבל הם רוצים שאנשים יחשבו שהתכונה הכי בולטת בהם היא שהם חכמים. מסכנים. אני לא יודע איך הייתי חי בלי תדמית הגאון שלי. אני חושד שהיית מסתדר. בעיתון יפרסמו שזאת תאונה, כדי לא לזעזע את המדינה, אבל כולם יבינו את התמונה. שלא סתם התקלחתי עם טוסטר ונורה וגם בטריה שמדליפה חומצה וגם... סטטיק! אז בסדר, לאף אחד אחר לא אכפת, אבל מה אתה ואני נעשה כשהתוכנית תרד? אנחנו האחרונים שאתה צריך לדאוג להם, אנחנו סטטיק ובן אל! אנחנו נמשיך להצליח ולהופיע וליצור ביחד לנצח! אז למה אתה עצוב? כי אנחנו נמשיך להצליח ולהופיע וליצור... ביחד לנצח. אה, הבנתי. ואתה מפחד שבלי הסאטירה ביבי יתחזק והוא יבוא לכל ההופעות שלנו ויצעק לנו באמצע ההופעה? לא מצחיק, כדי להפריע. לא, בנאל, זה ממש לא משהו. ביבי רע, הבנתי אותך, סטטיק. ביבי רע, ביבי רע. לא, ביבי, אתה זה שמעצבן. ביבי רע, אני סאטיריקן. ביבי רע. לא, די!